אין סוף פחדים. כן הגיע סייעת, לא הגיע סייעת. מה 30 הורים שמים בקריחים ל-30 ילדים שנכנסים לכיתה? דיברתי עם הורים. הספרתי להם שכשאליהם מתקשרים מהבית ספר, אז מה הם חושבים? הילד שלי הקי, שלשל, הוא קצת לא מרגיש טוב. אני, כשמתקשרים אליי, אני כבר מדמיינת שהילד שלי באמבולנס, אם לא במקום אחר, שיהיה בריא. זאת התמונה בעצם מהיום הולדת האחרונה של אושר בגיל 22, שהיא ממש חגיגה בגדול. עשתה הפקה. ממש, היא כמה חודשים אחרי כבר קרה המקרה. 3 שנים חלפו מאז נכנסה אושר דרעי למסעדה, אכלה קינוח חלבי. אכלנו בשמחה אני ואלה. רגע, אני אעביר. את לא מבינה, אני לא מרגישה את הולכת למות. ומתה מתגובה אלרגית חריפה בבית החולים. בבית החולים זיו בצפת נפטרה אמש אושר דרעי, בת 22 מחצור הגלילית. היא הייתה פלפל. אין מצב שלא שמעו אותה. איפה שהיא לא הייתה, שמעו אותה. ידעו שאושר בסביבה. מאז עברה משפחתה לבית חדש בחצור הגלילית. אושר נוכחת כאן בכל פינה. מתנה שקיבלתי, מתנה אחרונה של צייר שצייר את אושר. זה מה שנשאר בסוף, אתה יודע. הכל הופך לנו להיות רק מזכרות, אין לנו משהו אחר מלייחס בו. המקרה עורר שיח סוער סביב רשלנות המסעדה. אושר הייתה אלרגית לחלב וידעה שהמסעדה בשרית כשרה, לכן לא לקחה איתה את מזרק האפיפן שיכול היה להציל את חייה. מכירה הרבה ילדים שלא רוצים להסתובב עם מזרק. שהם יודעים אלרגיה, וכל הזמן אומרים להם, אושר, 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 ואז הבן אדם אומר, אין, אני לא רוצה לעבור את מה שאושר עברה, והוא לומד מזה כן להסתובב עם מזרק. גלית ניהלה מאבק משפטי ארוך מול המסעדה. רק לאחרונה הוגש כתב אישום נגד הבעלים בגין גרימת מוות ברשלנות. אבל מלבד המסעדה, היה כאן עוד מחדל. מטריד אפילו יותר. אושר הגיע לבית חולים, תוך 6 דקות, היא נהגה כל הדרך, והיא הגיעה לרגליים, ורואים במצלמות בבית החולים שהיא נכנסה לרגליים. מה שקראתי בדוח בעצם, זה שהזריקו לה בעבריד ולא בשריר, וזה בעצם מה שגרם לו לקבל את המנה כמו שצריך. המוות של אושר הציף את חוסר המודעות והמוכנות בישראל בכל הקשור לאלרגיות מסכנות חיים למזון. זאת למרות שאנחנו במגמת עלייה ברורה. ב-15 השנים האחרונות זינקה השכיחות לאלרגיה בילדים ביותר מ-300%. אלרגיות באופן עקרוני הרבה יותר שכיחות בעולם המערבי. כעיקרון, כמה שאנחנו יותר סטרילים, יש יותר סיכון להתפתחות אלרגיה. למשל, ילדים שגדלו בבתים שבקומת קרקע גרו הפרות ובקומה הראשונה גרו הילדים, השכיחות של מחלות אלרגיות שם הייתה הרבה יותר נמוכה. המרכז הרפואי שמיר הוא אחד המקומות היחידים בארץ שמציע טיפול של ממש באלרגיות למזון. בעבר הייתה המלצה לדחות חשיפה למזונות אלרגנים, ובשנים האחרונות גילו שבעצם ההפך הוא הנכון, ואנחנו צריכים לחשוף מוקדם כדי למנוע התפתחות של אלרגיה. אנחנו נותנים להם מינונים עולים של אותו מזון, ובעצם בתהליך הזה שהם אוכלים את המנה כל יום בבית, הגוף מתחיל לפתח מה שאנחנו קוראים דסנסיטיזציה או הסתגלות. כל טיפול כזה יכול להימשך חודשים ולפעמים אפילו שנים. בראבו, ויפה מאוד, ושפו ושמפו את אלופת על חלל תותחה. בת כמה את עכשיו? 10. והתחלת את הטיפול הזה בגיל 7? עכשיו אני מרגישה גם חופשייה יותר, שאני יכולה לטייל בכל מיני מקומות, בלי לפחד שיקרה לי משהו. אני יכולה לספר לך משהו? אני גם אלרגי לסומסום. ולא אכלתי בחיים שלי חלבה ולא טחינה. ממליצה לי גם את הטיפול הזה, מה את אומרת? כן, כדאי. כן? זה מציל חיים. דווקא בתקופה הזו היה לנו מקרה שלימד אותנו כמה המוגנות הזו היא קריטית, אפילו ב... מתארים שלא היינו מדמיינים אותם. יש לנו מטופל עם אלרגיה לבוטנים שעשה פה טיפול, סיים אותו, אכל באופן קבוע בוטנים, ובשביעי באוקטובר נחטף לעזה. לימים הוא שוחרר, אחרי 52 יום בשבי, חזר לפה, והוא סיפר לנו שנתנו לו שם לאכול אורז עם משהו שנראה לו כמו בוטנים או אגוזים, הוא לא ידע מה זה, הוא שאל מה זה, אמרו לו זה פוסטוק. הם קראו לזה פוסטוק עובד. הוא הבין פוסטוק זה פיסטוק, הוא רק לא ידע שפוסטוק עובד זה פיסטוק של עניים או בעצם בוטנים. הוא הרגיש בפה את
אותו עקצוץ שלפעמים זה עושה להם, אבל הוא לא עשה שום תגובה מעבר לזה, ובעצם הטיפול שמר עליו. אלא שהטיפול הזה רחוק מלהגיע לכל מי שצריך. מעט מקומות מציעים אותו, כולם במרכז הארץ, והתורים ארוכים מאוד. נוסף לכך, הוא לא בסל הבריאות, הוא מאוד יקר, כ-15,000 שקלים. ואם יש כמה אלרגיות, כל אחת דורשת טיפול נפרד. פלגי, בוא בבקשה לקחת מנה. אוקיי. פלג בן 10, אלרגי לסומסום, אגוזי מלך, פקן וקשיו. תאמר לי כשאתה מסיים, ניקח גם את התחינה, בסדר? אוקיי. גם במקרה שלו, מדובר באלרגיות מסכנות חיים. גילינו שאני אלרגי בגיל 5 חודשים. אמא שלי תחמה לי פטיבר, פירות ותחינה. לא אמא, במעון. במעון תחנו לי פירות ותחינה. אני טעמתי. והגננת שלו התקשרה אליי, ואמרה לי, ראות, משהו קרה לפלג. ונתקע לי את הטלפון. זה היה הדבר הכי מפחיד שעברתי בחיים שלי. נקטתי, דמעתי בלי שום סיבה, לא הצלחתי לנשום, התנפחתי. עכשיו הוא בעיצומו של תהליך הטיפול וצריך כל יום לצרוך מנת סומסום. משימה לא קלה. רוצה לשתות? כן. מים? בילינו, אני חושבת, 3 שנים ברשימת המתנה. ואז הוא התחיל את הטיפולים, והוא התחיל את הטיפולים לסומסום, וזה לקח לנו כמעט 2 שנים טיפולים לסומסום. והיום הוא מוגדר לא אלרגי ברמה מסכנת חיים. אז הוא אוכל סומסום, והוא יכול ללכת לאכול שווארמה. שם תחינה לשווארמה עכשיו? הוא טובל עדיין קצת את הטיפס. אני לא אוהבת את הטעם אחר, מצמד של התחינה. אמא, מה זה החטיף הזה, גרעינים של חמניה? תקרא את הרכיבים. רשום מה שעלול להכיל, עלול להכיל מותר, נכון? נכון. טוב, הסיפור לחשיפה ומותר, תהנה. ראות היא מדריכה בעמותת יהל שהוקמה על ידי הורים לילדים אלרגיים למזון. העמותה פועלת להעלאת המודעות, מעניקה הדרכות להורים ונאבקת על הזכויות ועל הגנת הילדים. אנחנו לא יכולים לסמוך על אף אחד. אין לנו שום גב, אין לנו שום חוקים. בישראל אין לנו חובת סימון מוצרים, כמו שיש במדינות מתוקנות בעולם. אתה הולך היום לסופר, מבחינתי זה סיוט. זה 4 שעות של לקרוא את כל הרכיבים, על כל מוצר, לדעת שגם אם כן מסומן או לא מסומן, אתה לא יכול לסמוך על זה. כמה זה 5 ועוד 5? 10. 3. גם גלעד מחריש מקבל את הטיפול ולא ממש נהנה מהחוויה. גלעד, אתה צריך לקחת את המנה החמוד שלי. כן, אתה לא אוהב לקחת את המנה? אבל חייבים. לא באתי. אני אלרגי לגודלים ובקנים ושקדים ובקנים ודגים וסומסום. כל כך הרבה דברים אתה אלרגי? גם במבה. גם במבה? זה מבחינים. אתה רואה חברים שלך אוכלים חטיף שנראה מושלם. יואו, זה טעים, הם כזה מגרים אותך עם זה. ואתה כזה, אוח, אני לא יכול לאכול כלום. האלרגיה של גלעד התגלתה בגיל 2. כשהוא היה תינוק, לא ידענו שהוא אלרגי. בגיל 1 בערך, הוא התחפש לתינוק של במבה. נכון. והבאנו לו במבה. ובתמונות שראינו לאחור, אנחנו קולטים שהוא נפוח. ההורים התאימו את הבית ואת החיים למציאות החדשה והמלחיצה. זה הקלמר שלי. ככה המפרקה של פנירה. נכון. כחול השמיים. כחול השמיים. ואז... לא להגיד. ואז עושים ככה, ממש תוקעים. נכון. וזה לא כואב, זה לא כואב. את הטיפול התחיל בספטמבר אחרי לא פחות מ4 שנות המתנה. היה רק צריך לבחור באיזו אלרגיה להתחיל. ניסו לשכנע אותנו לעשות לו לסומסום, אבל בעצם אנחנו רואים שסומסום אנחנו אוכלים לידו ולא קורה לו כלום. לעומת זה ראינו שבמבה יותר בעייתי בערכה, זה למדנו, ולכן החלטנו לעשות לו בבוטנים. היום אחרי תהליך ממושך של כל יום הוא מקבל בוטנים כשכל חודש המינון שלו עולה, הוא כבר היום אוכל כמעט בוטן שלם. שמבחינתנו זה מטורף. הבעיה שלגלעד יש עוד הרבה אלרגיות מסוכנות, וכל טיפול כזה, כאמור, עולה הרבה מאוד כסף. מה שאבסורד בעיניי זה שהמדינה לא נותנת פה יד, כי בסוף יש לגלעד סייעת, יש ילדים אלרגיים שמקבלים קצבת נכות, הכל זה עלויות נורא נורא גבוהות. הכסף שהמדינה משקיעה בסייעות יכול לעבור בקלות לכסף לטיפול המציל חיים הזה, ובעצם המדינה תחסוך פה כסף. הוא טיפול מבורך, עם כמה שזה חור בכיס. וככה מכינים. אבל זה לגמרי גורם לי לזעום על זה שזה לא מונגש לכולם. אנחנו בשנת 2024 וזה אשכרה רפואה לעשירים בלבד.
מי שידו אינה משגת צריך לסמוך על הפתרון של מערכות הבריאות והחינוך, הצמדת סייעות בגני הילדים, פתרון שהילדים וגם ההורים לא ממש אוהבים. אנחנו לא רוצים סייעות. אני לא רוצה סייעת, אף פעם לא רציתי. אף אחד מאיתנו לא רוצה צל שילך אחרי הילד שלנו, שיחריג אותו, שייתן לו אקסטרה תשומת לב. אני יכולה לומר לך שפלג שלי מאוד סבל מזה. הוא לא הסכים בשום פנים ואופן שהיא תתקרב אליו, שהיא תפנה אליו, שהיא תדבר איתו. הוא רצה להרגיש רגיל. בניגוד ללא מעט תחומי רפואה בישראל, תחום האלרגיה נמצא מאחור. אין מספיק רופאים, אין מספיק מרפאות, ידע ומודעות. במציאות כזאת, טיפול מרפא אלרגיה הופך קריטי הרבה יותר. את בזמנו רציתי, ורק להגיע לייעוץ, אמרו לי לחכות שנה קדימה. זאת אומרת שאם זה היה יותר מונגש, הטיפול הזה, אולי כן היית משכנת את אושר ולקחת אותו? אני בטוחה שהיה יותר קל. החברה היום של האלרגים הם מסכנים. אתה שומע הסיפור, למחרת הסיפור נגמר כלא היה. אולי את אושר זוכרים את הסיפור, כי אולי זה היה קצת יותר בתקשורת, אבל כאילו המדינה לא עושה שום דבר ולא מתעוררת על זה, ולא באמת לוקחים את העניין הזה ברצינות. אני מרגישה מאוכזבת, מאוד מאוכזבת. כי אני צריכה לשלם הון תועפות שאין לי, בשביל לתת לבן שלי את האפשרות לקצת נורמליזציה. קחו את התקציב של הסייעות, קחו את התקציב שאתם נותנים לנו, את הקצבאות של ביטוח לאומי. תשקיעו אותו בטיפולים לילדים שלנו. זה win-win.